היי חברים, ברוכים השבים לערוץ. אם זו הפעם הראשונה שאתם מצטרפים אלינו, שמי אבי ואני מוביל טכנולוגי בחברת נוגמי. המטרה שלנו בסדרת הסרטונים היא להסביר לכם את ההבדל בין שתי האסטרטגיות להעברת המידע המבוזר שלנו בארגון לתוך מאגר נתונים מרכזי אחד שקראנו לו ה-Data Warehouse. בפעם הקודמת הסברנו שאנחנו לא יכולים לשמור ב-Data Warehouse את הנתונים שהגיעו מהמערכות המקור בתצורתם הגולמית, אלא אנחנו נדרשים לבצע עליהם תהליך שנקרא טרנספורמציה. מדוע? על כך אנחנו הרחבנו בסרטון הקודם. עוד דיברנו בסרטון הקודם על האסטרטגיה הראשונה שנקראת ETL, שהדגש בה הוא ששלב הטרנספורמציה של הנתונים ממערכות המקור אל המודל האנליטי מתבצע בשרת ייעודי טרם הטעינה שלו לתוך ה-Data Warehouse. לכן האסטרטגיה הזאת נקראת ETL, E לאקסטרקט משיכת הנתונים, T טרנספורמציה, ורק לבסוף L, ה-Load, טעינת הנתונים המעובדים אל ה-Data Warehouse. היום נדבר על האסטרטגיה השנייה, שהשם שלה הוא מאוד דומה, רק שתי אותיות מתחלפות. במקום ETL היא נקראת ELT, כלומר שלב ה-T, הטרנספורמציה של הדאטה, מתבצע לאחר ה-L, לאחר הטעינה של הנתונים אל ה-Data Warehouse. אבל מדוע שנרצה לעשות טרנספורמציה בתוך ה-Data Warehouse? הרי זה בדיוק מה שתהליך ה-ETL שדיברנו עליו בפעם הקודמת ניסה להימנע ממנו, כדי לא ליצור עומסים על משתמשים ותהליכים שעובדים על ה-Data Warehouse. ופה בדיוק החידוש, כי בתקופה הישנה יותר לא הייתה שום אפשרות אחרת חוץ מלבצע את הטרנספורמציה מחוץ ל-Data Warehouse. אבל עכשיו, בעידן הענן, יש לנו אפשרות להקים את ה-Data Warehouse על הענן, ובכך המשמעות היא שאין לנו שום מגבלה של משאבים. התשתית בענן יודעת להיות סקלבילית, כלומר להוסיף באופן אוטומטי או ידני משאבים נוספים ל-Data Warehouse, ובכך תהליך אחד לא יפגע בביצועים של תהליך אחר. יותר מזה, בחלק ממסדי הנתונים שבענן, כמו לדוגמה סנופלק, יש לך אפשרות לשייך סט של משאבים או מעבדים אל תהליך מסוים, וסט אחר של מעבדים למשתמשים אחרים, ובכך אין שום התנגשות וחיבור בין המשתמשים והשחקנים השונים שעובדים מול ה-Data Warehouse. אז בואו ונראה מהם השלבים בתהליך ה-ELT. דבר ראשון, המטרה של ELT זהה לחלוטין למטרה של ETL, שבסוף התהליך יהיה לנו מודל אנליטי שמכיל בתוכו נתונים גולמיים לאחר שהם עברו טרנספורמציה. ההבדל היחיד בין השיטות הוא רק הטכניקה כיצד ליישם את זה. בתהליך ELT השלב הראשון הוא לטעון את הנתונים הגולמיים כפי שהם אל ה-Data Warehouse בלי לעשות עליהם שום טרנספורמציה. לשם כך אנחנו נדרשים רק ב-E וב-L, באקסטרקט ובלואוד. בשלב הבא אנחנו נדרשים לבצע טרנספורמציה מהנתונים הגולמיים שכבר העברנו ל-Data Warehouse אל מודל אנליטי שהוא גם יושב ב-Data Warehouse. רק שהפעם במקום להשתמש בכלים ושרתים ייעודיים לבצע את הטרנספורמציה, אנחנו יכולים פשוט לכתוב קוד SQL פשוט על ה-Data Warehouse ולהשתמש במשאבי הענן. אז בעצם ראינו שבזכות מאפייני הסקלביליות שבענן נוצרה לנו אפשרות נוספת כדי לבצע את הטרנספורמציה לנתונים, מה שלא יתאפשר לנו קודם לכן. עכשיו נשאלת השאלה, האם יש פה גם בשורה? בסדר, אז יש לנו עוד אופציה אחת על השולחן, איך לבצע את הטרנספורמציה של הנתונים. אבל האם יש פה ערך מוסף לשיטה הזאת? אולי יש פה משהו שכן כדאי לנו לאמץ, אולי שלא. אולי גם כן וגם לא, וזה מאוד תלוי בסיטואציה. בסרטון הבא והאחרון נעשה סדר, ונבין את היתרונות והחסרונות של אסטרטגיית ה-ELT אל מול ה-ETL, ונסיק ביחד איזו אסטרטגיה טובה יותר לארגון שלכם. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון. אם קיבלתם ערך מהסרטון, אני אשמח שתודיעו לי על כך על ידי לחיצה על כפתור הלייק. אתם גם מוזמנים להירשם בחינם לערוץ ולקבל עדכון על כל סרטון חדש שעולה. אז אני אפגוש אתכם בסרטון הבא. ביי ביי.